תגידי, את בסדר אחרי כל מה ש... כל מה שהיה אתמול? כן. תגדיר בסדר, אני מרגישה קצת כמו אוויר היום. אני מצטער שסיבכתי אותך. אתה לא. אני סיבכתי את עצמי. אולי את צריכה לנקות קצת הראש. לנקות הראש? חשבתי אם בא לך, שלחת לטיילת. תרציני, לטיילת. כן, מה רע בטיילת? טיילת בתל אביב או איזה טיילת שתרצי? אף פעם לא הזמינו אותי לטיילת. תמיד יש פעם ראשונה. פשוט חשבתי שכל הזמן יוצא לנו להתראות רק בחווה, אז... אולי מחוץ לחווה אנחנו... עוד מוקדם. טוב, ברור, אין לחץ. רגע. בסדר. תודה. ממש לא אוהבים.